את העיגול ודוחף אותו קדימה. מרים את הקרן, מצייר עיגול ודוחף אותו קדימה. עכשיו נמצא בצורות האלה, צורות של... אני קורא לזה צורות צורות שהן... סוג של גן חיות, צורות של חזיר, דובי, דברים כאלה, עריות, הם כולם על בסיס של טוליפ, אבל אני מוזג אותם הפוך. מה זאת אומרת? אני מוזג את הקוס עכשיו, אם קודם הקוס הייתה ככה, עכשיו אני מוזג את זה עם הקוס לצד הזה. בואו לפה, שנייה. אוקיי, אני פשוט רוצה עכשיו לצייר מעין עיגול גדול, להרים את הקד, לא לסגור אותו, כי אם אני אסגור אותו יצא לי לב, לצייר עיגול גדול, לעצור, לקחת את הקד אחורה, להנמיך אותו מיד עוד פעם, לצייר עיגול קטן ולדחוף אותו שהקד נמוך. אז תכניס עיגול לתוך עיגול למעשה. עיגול גדול, פה עוד עיגול קטן ודוחף אותו פנימה. תבחרו אם אתם רוצים לראות דובי או חזיר. שאלה מוזמנת. עכשיו אני לוקח ואני רוצה לצייר עוד טיפה מעין אוזניים קטנים. אחרי זה אנחנו ניתן לאנשים התנסויות. מצוין. עכשיו אני טובל מהחלק הכהם אל החלק הלבן. באוזניים אני פשוט עושה איזושהי נקודה קטנה שיהיה יותר מובחן בתור אוזניים. זה הדובי. יותר מגבוה. זה הדובי. עכשיו אם עושים משיכות טיפה אחרות, מציירים צורה של חזיר. עכשיו. תודה רבה.